海马。וואי, לא זכרתי שהם נקשרים ככה להספיק את עצמם.这边有好几只海马。 איך מבדילים בין זכר לנקבה? לזכר יש... בהנחה שהזכר לא בהיריון. 它们基本上都是 לזכר יש מין שקע כזה 尾巴勾着，有一只海马在 מתחת 动。 לבטן העליונה שלו, שזה השקע שמתנפח שהוא בהיריון. ולנקבה זה בטן כאילו בטן אחת. לא כזה דבר. Seahorse， אז זה כאילו קצת כמו גמל דודה בשני 这 כזה. 只海马。 כן, אבל זה כזה, יש לו אחד כזה וקצת שטוח. הבנתי. כשהוא בהיריון זה... אז הוא שמנמן. זה כן. הבטן התחתונה... 它的大小其实跟 חיה הכי יוסלס בטבע. זה שהיא שרדה עד עכשיו. 它的大小 אבל תראי כמה כיף עם מסתבה. 没有很大。 כיף למה? כאילו, לא, אין לה, זה אפילו הרבייה שלה. 可以从旁边的鱼的大小就可以知道。 לא סגורים על זה עד הסוף. 有一只 נגיד זה 飘起来 כאילו 了。 זכר? האחד שכזה קצת לבן ובדיוק הוא מסתובב כזה לשם? הנה זה שזז לא מתנתק. ברור, אין לו, זה 它的尾巴马上勾住， צריך להיות מאוד מבודד. 随着海草。 וואי, מלא זמן לא ראיתי סוס ים. 可爱的哦，它又要飘走了，要飘去哪里？ זה כשלדוגמה הם עושים את הריקוד, רבייה וזה, זה יומיים שלושה בלבלב. הנקבה מעבירה לזכר את הביציות. 它要赶快 המופרות,往它飘走了。 תפרה את הביציות אצלה, היא רק מעבירה לו לתנור. הוא מתחיל את ההיריון, אבל הוא יכול להפיל בכל רגע נתון. הוא מספיק שהוא רואה... 真的是随波逐流的海马， שנראית לו יותר 它 לכידה. 落地了。 ואם מוכנה לרבייה, הוא מפיל, לא משנה באיזה שלב ההיריון. אשכרה. מפיל, והולך לדפוק לא ידעתי את זה. את החדשה. שהוא יכול פשוט לבחור בגלל להפיל. זה כשאנחנו עושים את הרבייה באקווריום והכל שמים מחיצות שחורות וזה כדי שלא יראו אחד את השני. ולפעמים אחרי שאת עושה את המחיצות ואת רואה שלא נכנסים להיריון אחרי תקופה מסוימת, עושים סווינגים בין איזה מצחיק זה הצורה שבה הם מצליחים לשחות, כאילו הם מאוד לא... זו לדוגמה נקבה. 海草的 זו שמולה נקרא עם 就不会再随波逐流了。זו